המאמר מרדכי דן, מה יהיה עם אדם, זה דבר שקורה. אדם יושב בשבת, לא מתפלל מתוך הסידור. הוא מסכן, יש לו כל מיני תוכניות, אני יודע מה. ואז הוא התחיל את התפילה ונסע לחוץ לארץ. ואז, טוב, סוף סוף הוא מגיע לחוץ לארץ, פתאום הוא שומע, ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם. איפה הוא נמצא? תקע בשופר גדול לחירותנו. אז מה התגובה של הבן אדם? הוא גם נבהל, והוא גם מתבייש. כולם אומרים, מה קרה לו? האיש הזה, הוא תמיד גומר הראשון. פתאום, לא גמר את התפילה. עכשיו, מה הוא עושה במצב כזה? כל כך הוא נבהל, אוטומטית, הוא מתחיל את הקידשת. את הקידשת. טוב, הוא אמר, את הקידשת, אלוקנו וכאבותינו, רצינה במנוחתנו, קדשנו במצוותיך. ואז פתאום הוא אומר, רגע, אבל התחלתי תקע בשופר גדול לחירותנו. אז מה עושים עכשיו? אז המאמר מרדכי מסתפק, הוא רוצה לצדד שאולי, אפילו אם הוא גמר את התפילה, הוא צריך לחזור להגיד תקע בשופר גדול לחירותנו. הוא מסתפק בזה. מרן החידה במחזיק ברכה, מביא אותו, הוא לא להזכיר את השם שלו, החידה והמאמר מרדכי, חידה לא אהב את המאמר מרדכי. למה? המאמר מרדכי היה חריף מאוד מאוד. היה מעיין עצום שאין כדוגמתו. והוא היה, הלך אל החידה, והראה לו חלקים מהספר שלו, וקיבל ממנו הסכמה. ואחר כך כשיצא הספר שלו, החידה ראה שיש שם הרבה מקומות, שהוא היה חולק על החידה. אז הוא חולק הרבה על ברכי יוסף. ואז החידה במחזיק ברכה, בכמה מקומות, הרבה, יש מקומות שהוא לא מזכיר, וראיתי בספר אחד, יש מקומות שהוא מזכיר אותו ומתקיף אותו. אבל המאמר מרדכי עצמו, היה לו המון דרך ארץ מהחידה, הוא ענה לו. הוא כתב ספר, דברי מרדכי, וכל ההשגות של החידה הוא ענה לו. אבל בכל דבר הוא ענה לו באיזה הכנעה, באיזה יראת כבוד. ככה זה תמיד החכמים. החידה נפגע ממנו, לכן הוא כתב עליו קצת בתקיפות. עכשיו בנושא הזה, החידה מזכיר אותו בקיצור, ואומר שלדעתו אין שום ספק בכלל, שאם, כך כותב החידה, שאם הוא גמר מקדש השבת, אינו חוזר. מה אנחנו מבינים מדברי החידה? שאם הוא נזכר לפני שהוא גמר מקדש השבת, כן חוזר. אז תארו לכם, האדם הזה שקרא לו דבר כזה, הפסיק באמצע התקעה בשופר גדול, ובאמצע רצינה במנוחתנו, פתאום, לפני שהוא חתם, הוא נזכר, מה הוא צריך לעשות? להגיד תקע בשופר גדול לחירותנו, מקבץ נתחי עמו ישראל, ואחר כך, עוד פעם אתה קידשת. הוא לא יכול להגיד, קדשנו במצוותיך. אין, יש סדר. אתה היית שם, אתה נמצא שם בתקע. תגמור את התקע קודם כל. אחר כך תתחיל עוד פעם, אתה קידשת. ואז הציבור יגמרו את עלינו לשבח, והוא עוד ימשיך בתפילה שלו. כן? קצת, לא נורא, קצת בושה, לא נורא.